Yeshiva World. כשרואים דבר כזה, כששומעים דבר כזה, חס ושלום, לחזור בתשובה שלמה. כפי שאמר אבא, אנחנו צריכים כולנו להתאחד, להריש כולנו, ברכנו אבינו, כולנו כאחד באור בניך, שיבטא מעלינו כל גזירות קשות ורעות, יגזיר עלינו רק גזירות טובות. לא נשמע שוד ושבר בגבולנו. זה שוד ושבר, השם ישמור. ובמה הארץ דעת השם, ותתמנה ונקווה. כולם כאן נתפלל שהאימא והבת שמסרו נפשם בשביל הילדים. נטלת ולקחת אליך בורא עולם. רגעים לפני שנעמוד כולנו ונרצה לקיים בליל סדר והגדת לבנך, מחטא אדם קדוש וצהור כמו האבא גבריאל שרצה לקיים והגדת והוא לא יכול לקיים זאת לא לאליאן ולא ליהושע ולא לדוד ולא לרבקה ולא למשה ולא לשרה ולא ליעקב והוא רוצה לקיים והוא רצה לקיים ריבונו של עולם מבקשים אנחנו ממך בריאות איתנה לאמא ולבת רפואת הנפש וכוחות לעמוד ולהתמודד להורים ולאחות ריבונו של עולם בטל מעלינו גזרות קשות בטל מעלינו ייסורים ריבונו של עולם ראה עמך המרגישים כאחינו